הרמב״ם במשנה תורה, הלכות יסודי התורה פרק ג' סעיף ג', כותב שלכוכבים יש נפש, דעה והשכל. למה הרמב״ם התכוון בסעיף זה? וכן שם בסעיף ג' כותב הרמב״ם שלגלגלים אין טעם וריח. מה כוונת הרמב״ם? ומשום שאני מבין כיצד ניתן לדעת זאת, אשר לא נפגשים עם הדבר עצמו ומגלים. השאלה האחרונה, האם אפשר לדעת דברים שלא נפגשים? בוודאי. אף אחד לא נפגש עם השמש. בכל זאת יודעים מה הגודל שלו, מה החום שלו, החום החיצוני, החום הפנימי, התהליכים שעליהם, התפרצויות של השמש, התהליך, איך נוצר החום, בוודאי, לא חייבים. הפילוסוף קאנט מספר שכשהוא היה ילד, אביו היה יושב איתו ואמר לו, היום יוצאים לטיול, לא יודע לאן, לארגנטינה. טוב, אנחנו ברחוב בארגנטינה. מה שלומך אדוני? בסדר. מה אתה עובד? מה אתה עושה? היה מבצע עם אביו טיולים דמיוניים בכל העולם. מזה הוא למד שהחשיבה יכולה להיות מופשטת ולא חייבת להיות קשורה לחומר. באמת המהר"ל הוא תמיד מרומם אותנו לחשיבה מופשטת. ילדים בגן לא מתלהבים שילמדו לקרוא ולכתוב, יותר מתלהבים שיבינו מושגים טכניים, גדול, קטן, ירוק, צהוב. הקריאה היא פעילות מופשטת. כי כתוב בספר שולחן, כיסא, כתוב כיסא. אבל אי אפשר לשבת על הכיסא. אי אפשר לשבת על המילה כיסא. המילה כיסא זה דבר מופשט. א', ב', זה דברים מופשטים. לא מבינים. רוצים שהילד יותר מהר מקצועות טכנולוגיים. אנחנו בעד טכנולוגיה, אבל מושגים רוחניים הם מופשטים. אתה רואה קדושה? לא רואים קדושה. אבל זה קיים. גם ריבונו של עולם לא רואים. גם מלאכים לא רואים. אמר אריסטו, מה שאני לא רואה לא קיים. ואנחנו רואים, לא ראיתי, אינו ראיה. ראיתי סיפור על איינשטיין, שילד קטן בכיתה. אמר המורה, ילדים, אתם רואים את השולחן? כן, יש. אתם רואים את הכיסא? כן, יש. אתם רואים את האלוהים? לא. אין. קם הילד הקטן, איינשטיין, ואמר, אתם רואים את השכל של המורה? לא. אין. רק אני לא מאמין לסיפור הזה. אבל הוא יפה. אם כן, כדי להבין דברים, לא חייבים להיפגש. כשנפגשים, זה ידיעה אחרת. זה קושיית
דרך מצוותיך של הצמח צדק, אם אני לא טועה. איך הנביאים, איך החכמים מדברים על עולם הבא, ועל כל מיני דברים שהנביאים לא ידעו, שנאמר כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח, אבל עתיד לבוא, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה. והם מדברים על ספירות עליונות, כתר, חוכמה, בינה, גדולה, תפארת, אבל יניקת הנביאים מנצח והוד, זה בזמירות. תשובה ומתרץ, לנביאים יש ידיעת הכרתית, מציאותית, ידיעת מהות, לחכמים ידיעת מציאות. כי כשהנביא מדבר על משהו, הוא שם. כשהוא מדבר על ימות המשיח, הוא שם. מדבר על הנשמה, הוא שם. יש לו ידיעת מהות. לחכמים יש ידיעת מציאות. הם יודעים שיש נשמה. לא כל כך יודעים להסביר מה זה. זה הערה כוללת. לא לחשוב שכשלא נפגשים עם דבר, לא יודעים מה זה. לגופו של עניין, הוא אומר שלכוכבים יש נפש, דעה והשכל, לגלגלים אין טעם וריח. טוב, אין טעם וריח, אבל ברור. מה זאת אומרת? אין נפש, דעה והשכל. הרי לכוכבים אין שכל. כבר הקשה זאת ההיסטוריון הרב זאב יבץ על הרמב״ם, והאשים אותו שהוא נמשך אחרי הפילוסופיה של אריסטו. כי אריסטו אומר את זה. עונה הרב קוק במאמר, מאמר מיוחד על הרמב״ם בספר מאמרי אריה, שהרמב״ם לא נמשך לאריסטו. הוא ראה דברים טובים, הוא לקח, קבל את האמת ממי שאמר. הוא ראה דברים לא נכונים, דחה על הסף. וזה יצבן גם את אלה, גם את אלה. עכשיו, אומר הרב קוק, והאריזל לא אמר שיש נשמה לכוכבים ולדומם. נשמה במובן חיות אלוקית. יש חיות אלוקית בכל דבר. אחרת היה נמחק ונעלם. אז יש לו נפש. נפש ברמב״ם, זה מה שאנחנו קוראים נשמה. היה נמחק. הקדוש ברוך הוא, יסוד היסודות ויסוד החוכמות, שהקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים אלא נמצאים אלא מהמיטת המצאו, ואם יעלה לדעת שיהיו לו ממציא את כל הנמצאים, אין כל הנמצאים יכולים למצא. ואתה מראה את כולם. הוא משפיע חיות ובאטום הקטן. יש לו גם שכל לכוכב. איזה שכליות. מה שנקרא אצל הראשונים, השכל הפועל, תבנית שכלית של ההוויה. הקדוש ברוך הוא היה יכול לברוא עולם לא שכלי, בלגן לכל הכיוונים, אבל הוא ברא חוקים שכליים וכוחות הטבע משועבדים להם. זה שאלה ידועה, ששואלים בפילוסופיה של המדע, איך מה שיש בטבע יודע חוקי הטבע? איך הוא יודע מתמטיקה? למה יש, אני לא יודע מה,
צמחים כאלה, שיש ספירלה, וזה ספירלה מתמטית מדויקת. יש גם מה שנקרא חיתוך הזהב. יש כל מיני דברים בטבע עם תבנית מתמטית. מה, הם למדו מתמטיקה? לא. ריבונו של עולם שם תבנית כזאת בהוויה. לכן גם לכוכבים יש שכל. לא סוג השכל שלנו, אלא יש חוקי טבע ששולטים. לא כמו עובדי עבודה זרה, ששמו אליל ממונה על כל דבר. בכל מעיין יש נימפה שדוחפת. לא נכון. זה חוק כללי שמים זורמים. והמים מכירים את החוק הזה. והם שפוטים על ידי החוק הזה. זה הכוונה שהכוכבים יש נפש, דעה והשכל. אם ככה, גם לשולחן, גם לכיסא, גם לסכין, גם לאורז. נכון, אבל כל אלה הדברים, הם דברים נעלמים וקלים ונשברים ומשתנים. אבל הכוכבים ביקום הם קבועים, הם לא משתנים. כן, הוא וזה... אנרגיה של השמש, השמש נשרפת, יש שינויים, בסדר, בסדר. עד שהשמש תיכבה, ייקח עשרות מיליארדים שנים, זה לא... זה בטל ב-60. והירח מתרחק מכדור הארץ, כל שנה 3.6 סנטימטר, בסדר. עזוב עם שטויות, זה 150 מיליון, 150 מיליון. קילומטר, לא סנטימטר. ולכן, יש חוקי טבע. מה שהרמב״ם כותב על הגלגלים, זה אסטרונומיה ישנה. כי הכוכבים מסתובבים. איך הם לא נופלים? הרי הכל נופל. אלא הם מסתובבים על גלגלים. ספירה שקופה. והוא על הספירה. האם... הכוכב מחליק על הספירה, או שהוא מוברג על הספירה, והגלגל, הספירה מסתובבת. מחלוקת בגמרא פסחים. גלגלים קבועים וגלגל מסתובב, גלגל קבוע והכוכב מסתובב. כל זה אסטרונומיה ישנה. אין כאלה דברים, כאלה גלגלים. זה לא קיים, לא היה ולא נברא. אז למה הכוכב לא נופל? ולמה, אם אני לוקח את הממחטה הזאת, היא לא נופלת? בגלל התנועה. אם הכוכב, נגיד הירח, יסובב יותר מהר, הוא יברח. אם יסתובב יותר לאט, הוא ייפול. אכן הוא מסתובב בדיוק, בדיוק. לרשות סובב. נס. זה לא נס. הירח בא מכדור הארץ. כוכב היכה בכדור הארץ, השפריץ כל מיני, וכל הכל מיני האלה התגבשו על ידי החוק הכבידה, ירח. אבל הם מסתובבים בדיוק במהירות של כדור הארץ, כי הם נולדו מכדור הארץ. אם אתה שולח חללית, אם זה חזק מדי, היא בורחת לך במרחב. אם זה חלש מדי, היא נופלת בחזרה. אתה צריך בדיוק לשלוח שיש איזון בין הכבידה והתנועה. ולכן לא צריך גלגלים, זה לא קיים. גם יחליטו שיש גלגל כוכבים, יש גלגל האש, יש גלגל המים, גלגל הרוח. האסטרונומיה ישנה, לא היה ולא נברא. אבל מגיע להם שכוח. כי זה במקום אלילים. לעומת אלילים, זה גאונות איינשטיינית. לעומת אלילים, כל הדברים האלה.
אם כן, הגלגלים לא כן. אבל זה לא משנה. הרמב״ם שם לא מלמד אותנו אסטרונומיה. הוא מלמד אותנו לראות איך השם מנהיג את עולמו. אז אין גלגלים, אז יש דברים אחרים. הכל מלא, סדר אלוקי מופלא, שכליות מופלאה, שהשם מסדר, וכל זאת. אגב, למה? לא ידעו מה זה חוק הכבידה. אז למה זה נופל? אני לוקח אבן, היא נופלת. כי היא באה מכדור הארץ. אז היא מתגעגעת לחזור לכדור הארץ. ולמה האש עולה? כי היא באה מגלגל האש. והיא משתוקקת לגלגל. ולמה האדם בישיבה לומד תורה? כי נשמתו בא מריבונו של עולם. והוא מתגעגעת לרש... זה במקרה נכון. הדבר הזה. לפי אריסטו, למה הכוכבים מסתובבים בעיגול? הרי הוא לא יודע חוק הכבידה ואנרגיה כזאת קינטית. אלא אומר, הגלגל, הכוכב מחפש את ריבונו של עולם. מחפש, מחפש. אבל אי אפשר למצוא אותו. אז הוא בסיבוב, בסיבוב. כמו אדם בחדר מחפש מה שהוא מחפש. אז הוא מתגעגע, זה מאוד רומנטי, מתגעגע. זה אסטרונומיה ישנה. עד שבאו קופרניקוס, גלילאו, ניוטון, והפילו את כל אסטרונומיה ישנה. אגב, הרמב״ם, איך קוראים לזה, הלכות קידוש החודש, כל החשבונות על פי אסטרונומיה ישנה. אבל הם נכונים. זאת אומרת, אסטרונומיה ישנה, זאת אומרת, מיקום כל השמש, ירח, כל, זה בסדר. כשאדם עוסק, אתה יודע, מתמטיקה או משהו, הוא צריך לקבוע קורדינטות הכי נוחות שיש, כדי לחשב. אבל הוא יכול לקבוע איפה שהוא רוצה. זה יוצא אותו חשבון. אבל האסטרונומיה ישנה, שכדור הארץ הוא המרכז, והשמש והכוכבים מסביב סביב. האסטרונומיה כל כך מסובכת, כי כדור הארץ מסתובב מסביב לשמש. יש גם כוכב שמסתובב מסביב לשמש. אבל נגיד, הכוכב מסתובב יותר מהר. אז פעם הוא פה, ופעם הוא פה. אבל הוא אמור להסתובב מסביב לכדור הארץ. אז אמרו, יש עיגול, ועל העיגול יש עיגול צ'יק קטן. יוצא, כמו שיש הרב, ומסביב רוקד התלמיד שלו בעיגול, ומסביב התלמיד רוקד אחד. אז האחד קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה. זה נקרא אפיסיקלואידה, זה. ככה הסבירו שהכוכב, הנה, קדימה, אחורה, קדימה, זה הפלונטרים. באו אסטרונומיה ישנה, חדשה. אמר מלך ספרד אלפונסו גלילאו, תירץ את ריבונו של עולם. ריבונו של עולם לא יכול לעשות דברים כל כך מסובכים. אבל הרבה דברים פשוטים וזה מסובכים. אחר כך בא גלילאו ואמר שכזה, היה קופרניקוס. הכנסייה לא שפטה אותו למוות, כי הביאו לו את הספר שלא נתפס על ערש דווי. שמח מאוד ומת. אז כיוון שהוא מת, אי אפשר לדון אותו למוות. הבנתם את הפלפול. וגם ניוט, גלילאו, קופרניקוס, מי זה השלישי אמר זה? ניוטון. ניוטון, הוא לא היה קתולי. הוא לא היה כפוף לאפיפיור. הוא היה פרוטסטנטי.
ממומן על ידי הקריסטינה, מלכת שוודיה. היא אמרה, איך אתה מעיז לומר דברים כאלה? היא הסבירה לה הכל, אמרה, הגיוני. אבל גלילאו, קתולי מסכן, דנו אותו, זה לא יכול להיות. טוב, אז הוא חזר בו. כדור הארץ, פיקוח נפש דוחה כדור הארץ. אומרים כשהוא יצא, הוא אמר ביטלתי, הוא אומר, איל תורנו, בכל זאת כדור הארץ מסתובב מסביב. מה אכפת להם, לנוצרים, מי מסתובב מסביב למי? כי הנוצרים, הם מחפשים כל הזמן הוכחות מדעיות לדת שלהם. והנה, בעבר, חשבו שהשיטה שכדור הארץ באמצע, גיאוצנטרית, ועשו מזה בניין אמוני שלם. כי כדור הארץ במרכז, ואדם הוא במרכז, וכל ההוויה מסביב, הוא מרכז העולם, אז יש לו השפעה. אבי מוסדן, כוכב קטן זרוק עם מתקה, והוא לא מרכז העולם, כל יראת השמיים נופלת. כמובן, טיפשי, אבל ככה הם סברו. בסוף, טוב. אבל אחד שהתעקש לפני כן, גורדיאנו ברונו, ושרפו אותו, בלי חוכמות. אז אנחנו לא מרכז העולם? תירוץ א' של הרמב״ם, לא. אנחנו לא מרכז העולם. לעומת מלאכים, אנחנו אפס אפסים. אז תוריד קצת את האף. אנחנו לא מרכז העולם. אנחנו שין ג' בסדר. תירוץ שני, גם אם אנחנו מרכז העולם, זה לא אומר שאנחנו המרכז הגיאוגרפי של העולם. וכי ארץ ישראל היא במרכז כדור הארץ, חם שם. וכי ירושלים היא במרכז ארץ ישראל. ארץ ישראל היא שני שליש מקוטב הצפוני לזה. וירושלים היא שני שליש ארץ ישראל. והר הבית זה, ועטרת כהנים וזה וזה. וכי ראש הישיבה חייב לשבת על הבימה, הוא לא יכול לשבת סתם שם, אז הוא לא מרכז העולם, אלא ירים לעולם. הקיצור, זה לא חשוב מרכז גיאוגרפי או לא. על כל פנים, בעולם שברא ריבונו של עולם, יש תבונה פנימית. אף על פי שיכול לברוא עולם בלי תבונה פנימית. ככה הרמב"ם מביא בשם, המתקלמין. כתקלם, כך אתם מדברים. אין חוקי טבע, אין. הכל רצון אללה. מה שאנו מחליט שזה יהיה חום, אז זה חום. אבל זה עדיין חום, הוא יחליט עוד פעם שיהיה חום. כל שנייה הוא מחליט אם זה יהיה חום או כחול, אין חוקי טבע. וכיוון שאין חוקי טבע, והנה הדברים מחזיקים, הוכחה שיש אללה. הבנתם את ההוכחה? אבל אני רואה שזה כל הזמן חום. הוא עושה את זה כדי לא לבלבל אותנו. כי אם כל הזמן הם מתחלף, מתחלף. אבל זה לא חוק טבע, זה מנהג. מנהג אשכנז, מנהג זה, מנהג חום, אפשר לעשות התרת נדרים וזה וזה. וכן, הוא אומר, הערבים, המותקלמין, אין חוקי טבע. אז איך העולם מחזיק? אללה. ואריסטו אומר, יש חוקי טבע. סימן שיש אלוהים. הפוך. אין חוקי טבע, יש אלוהים. יש חוקי טבע, יש אלוהים. ודאי, יותר הגיוני מה שאומר. אריסטו. כן, יש לו שאלות. כי הם מסודרים. כל מה שיש בעולם קלה. זה, הכל נרכב, הכל נופל, הכל נבנה מחדש, הכל. יותר קשה לראות את החוקיות. עכשיו יודעים, כי המדע יתקדם פלאים. אבל אז,
היה קשה לראות את החוקיות ששולטת. אבל הכוכבים, במסלוליהם, הכל מדויק, לוח, מדויק, על השנייה. שם רואים את השכליות. אבל דברים אחרים קשה לראות. רמב"ם הקדמה למשנה. יש הרבה דברים בעולם, אנחנו לא מבינים מה זה צריך להיות. למה יש פטריות רעילות? מה? בשביל מה זה טוב? אל תדאג, יום אחד יגלו, אולי יעשו תרופות, לא יודע מה. אנחנו לא מבינים. אבל בינתיים המדע יתקדם, מבינים הרבה דברים, לא את הכל. אבל הכוכבים, מדויק להפליא. לכן רואים שם את התבוניות של היקום. טוב, גמרנו עם הכוכבים. מה השעה? האם נכון ללמוד עם אחותי בשבתות הורים מסילת ישרים? אין אדם לומד תורה אלא בימי שלי בו חפץ. אגב, עם גלילאו, חכמי ישראל לא התרגשו. אף אחד לא התרגש. המהר"ל כותב, קם אדם מאוד מאוד חכם וזה, והוא אמר ככה, ורואים שזה נכון. בספר, לא זוכר, נתיבות עולם. אולי נתיב התורה י"ד. יש רק אחד מגדולי ישראל, עד שהתעצבנו, התעצבן, קרא לגלילאו, בכור שטן. בסדר, דעת יחיד. היה אחד חסיד ברסלב, היה תמיד בא לשיעורים שלי במרכז הרב. יום אחד הוא בא פה לישיבה, לבקר אותי. אמר, מי מסתובב מסביב למי? כדור הארץ, שמש או שמש כדור הארץ? אמרתי לו, זה מחלוקת. פטנט בשבילכם, כדי לא להסתבך. תמיד זה מחלוקת, ו-99% זה נכון, כי על כל דבר יש לו. הוא אומר לי, רבי נחמן אומר, הוא אומר, ומה אתה חושב? אמרתי לו, דעת רוב הפוסקים שכדור הארץ מסתובב. אז הוא אומר, אבל רבי נחמן אומר שהשמש מסתובבת. מזה חששתי. מה, אני אדבר נגד רבי נחמן? אמרתי לו, זה לא משנה מי מסתובב סביב למי. למשל, אתה פה, אתה הולך לפנימיה. האם הרחוב קבוע ואתה הולך לפנימיה, או אתה קבוע והרחוב זז ואתה מגיע לפנימיה? זה מאוד מצא חן בעיניו, יחסיות התנועה. טוב, שיהיה בריא. אם כן, מה ללמוד עם אחותו? אין אדם לומד תורה, אלא מקום שיש בו חפץ. ואין אישה לומדת תורה, אלא מקום שיש בו חפץ. לומדים מה שאוהבים ללמוד. אם שניכם אוהבים מסילת ישרים, תלמד ישרים. אולי השאלה היא, האם מסילת ישרים זה מתאים לנשים? ודאי. לכן לא כתוב מסיל. ישרים. מסילת ישרים. אין הבדל. נשים, לא נשים. אבל אם היא אוהבת, אז אפשר ללמוד איתה. האם איש ילמד תורה עם אשתו? אם ליבה חפץ, הוא חפץ. אבל לא להכריח את עצמם ללמוד יחד. ללמוד יחד, דבר נפלא. אפשר למצוא דברים. שואלים יחד. גם, אגב, אישה לא אוהבת ללמוד על הספר. היא יכולה ללמוד שיחה חופשית. אתה למדת בישיבה, מספר לה, למדתי זה, השור שנגח את הפרה, אוי, זה מסכנה הפרה. לא, לא, זה פרה מופשטת. איזה פרה מופשטת, וזה מעניין, וזה. וגם למדנו שהשמש, הכוכבים, יש להם שכל, זה מה שאתה לומד שם.
עוד מעט לא ילחת שכל בכלל, אז בסדר, אפשר לדבר. סעודת שבת, שיחה חופשית. מה שנקרא חבלאפ, חינוך בלתי פורמלי, לא חפלאפ, חבלאפ. והרבה אנשים נבנו, במיוחד נשים, מחבלאפ. לא ממה שישבו בבית הספר, אלא ממה ששמעו בבית, שמדברים, במיוחד בשיחת שבת. מזה נבנים, לא צריך דווקא ספר. נשים משכילות מאוד, גאונות, ולא ידעו לקרוא. בכל זאת ידעו, עולמות שלמים. אז לא חייבים ללמוד בספר. אנחנו חייבים ללמוד בספר, כי אחרת גם ככה אנחנו מסתובבים. אבל נשים לא חייבות. הרבה נשים למדו במכללה, לבנות, אמרו, מה שבנה אותם זה שיעורים. חופשיים של רבנים, מבולגנים בכל הכיוונים. מזה נבנה. אז אפשר לשוחח. יש באמריקה, נגיד במערב הפרוע, היה בית ספר. אבל היה בכל הכפר 10 ילדים. בגיל יסודי. כלומר 8 כיתות, 10 ילדים. טוב, שיקרו את האוטובוס של המועצה. אין אוטובוס, אין מועצה, ומי שנוסע, האינדיאנים הורגים אותו בדרך. אז הקימו בית ספר, אחד, כיתה אחת, one room school. כל בית הספר, חדר אחד, כיתה אחת. מגיל 6 עד גיל 14. ועל גיל 14 הוא כבר יכול לנסוע. איך אפשר ללמד ככה? עם הפרש של 8 שנים. אבל הקימו הרבה בתי ספר כאלה. 50,000. באמריקה, גם באוסטרליה, אותה בעיה. וושינגטון למד בית ספר כזה. One room school. איך לומדים? כל ילד לומד לבד. או עם חברותה. או הילד בן 8, בן 14, מלמד את הילד בן 6. או שני ילדים בני 6. ופעם ביום המורה עושה פעילות מגבשת את כולם. וככה הם לומדים. איך אפשר? אני מכיר הרבה מקומות כאלה, לפחות 2. אחד מכיר מקום שיש שם הפרש הרבה יותר מ8 שנים. ישיבה. יש תלמיד ישיבה א', ה', י', תתבב, ולומדים יחד באותו מקום. איך זה הולך הדבר הזה? זה טירוף. זה פועל. ואני, הקטן, פעם, ניהלתי one room school עם הפרש לא 8 שנים, 18 שנה. אצלי בבית, הילדים שלי, ישבו כולם מסביב לאותו שולחן בשבת, ודיברו כולם עם כולם. הילד בן 2 עם הילד בן 18. הבת הגדולה התחתנה. אז אלה הקטן היה אומר, לא יכול להיות שהיא אחותי. כי נולד לבן, לבת, בגיל של הילד הקטן. זה לא אחותי. זה עם הרזרבית, לא יודע מה. על כל פנים, אני רואה, יושבים מסביב לשולחן ודנים ומתווכחים בכל הכיוונים. One room school. עכשיו זה לא קיים, גם בארצות הברית זה כבר לא קיים, הדבר הזה. יש אוטובוס של המועצה בצבע צהוב, מוביל וכו'. ולכן, אחותך, אם אוהבת ללמוד מספר, מספר. אם אוהבת שיחה חופשית, שיחה חופשית. הרי פעם לא היו ספרים. הייתה תורה שבעל פה. אז לא למדו מספרים. ולאו דווקא למדו כזה לפי הסדר.
אני מכיר ספר אחד, ראיתי. עובר מנושא לנושא כל הזמן. ראיתם? תלמוד בבלי. אתה, אחרי כמה שורות, אתה כבר לא יודע מי נגד מי. כוחותינו יורים על כוחותינו, בכל הכיוונים, מגלגלים אותך, מנושא לנושא, מנושא, פה, שם, שם, פה. אתה כבר לא יודע איפה אתה עומד. אז מה? הגמרא, זה טייפ. איך החכמים למדו בבית המדרש. לבואו, התווכחו, עברו מנושא לנושא. איזה נס שזכינו לזה. ההרצאה מערבית, מסודר, טק, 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 טק. בסדר, שיהיו בריאים. אבל פה זה לא ככה. טוב, עד כאן היום מספיק.